חברות. עוד ספר אחד, ספר אחרון. ספר אחד, בבקשה. אוקיי, איזה ספר הייתם רוצות? השבלולה בלי בית. אוקיי. אבל זהו, ספר אחרון והולכים לישון. אוקיי. היום הייתה פעם שבלולה ללא מסר. כל שאר השבלולים הגדירוה כלא 10. כיוון שלא היה בידה יציבות בבית כמו לשאר, אמרו, שבלולה ללא בית, יש כזה דבר? אבל אז מה אם אין לה בית? למה זה חשוב? אני אגיד לך מה, לפעמים אנשים מגדירים אחד את השני במקום לחשוב מי עומד מולם. ולפעמים דווקא אם לא היו הגדרות, הם היו מגלים שיש ביניהם הרבה יותר במשותף ממה שהם חושבים. השתוקקה היא לבית משלה שיעשה אותה מקובלת, אז אותה שבלולה טסה לה לארץ אחרת. ובלילה שלפני הטיסה עלה בידה דמיון, אחכה לסימן מהגורל בעיניים חיליון. האחד שלי הופיע כמו נס ופתאום, ללא אתגר, לא של זמן ולא של מקום. אבל איך הדבר ילבש צורה, היא חושבת, כש3 ימי נסיעה רצופים ממדינה למדינה היא שואפת. זה יקרה? אין לי בזה ולו בדל של ספק, הרי שהיקום יודע ניסים לספק. ועד שאותו רגע יקרה, אסרב לכל, היא אומרת. אבל מה לגבי החוסר נעימות את עצמה, היא שואלת. את המבוכה עדיף להשאיר במדינה האחרת, ולא לתלות אותה בפתחה של הדלת. אך כעבור ימים מספר החוסן נסדק לאט לאט, כשבחצות הליל בשולחן נפלט, נראה שבסוף ללא בית נחזור ארצה, כי לכל הזדמנות את מסרבת והלאה רצה. וואו, איזה לא נעים. ממש לא נעים. מרוב המתח אפשר היה לשמוע את נקישותיו של הסכו"ם ואת השולחן הרעוע. השבלולה החליטה שזה הזמן לשים סוף לאותו סיוט, הרי שהיא באמת כבר מחכה למשהו שהוא לא שיא השפיות. על הבא אני אומר כן, היא אומרת בקול מובס, שכן לצוות מגשימי החלומות שאיתה כבר ממנה לגמרי נמאס. ומתוך אותו רגע סדוק מפקיע לו לפתע אור, כי באותו הזמן בדיוק יושב לו אדם שאת משכנו מחפש למכור. ובדיוק כפי שהיה בדמיונה הזמן הפך דומם, כי חצות היה בשעון ובמרחק יריקה ממיקומם השומם. זהו, זה שלי, צעקה השבלולה בהתרגשות. היקום אמר את דברו וגם אני כבר די זקוקה להתאוששות. מה? דמיון שלה קרה באמת? מדהים, אה? תקשיבי, את יודעת, אחד הפקטורים הכי חשובים להחלטת החלטות זה הדמיון. כי לפעמים דרך הדמיון היקום יודע להדריך אותנו. צוות מגשימי החלומות ממצבו של הרכש נפעמו. בעוד שאותה שבלולה עומדת קפואה ועיניה חשכו. זה לא נראה כמו משהו ששווה שקל. שטיח, הווילונות, נראים בדרכם אל הזבל. ומה לגבי אותה התאוששות? אולי בסוף עשיתי טעות? אך היא כבר הבטיחה לכולם והיקום את שלא אמר, ובוטחת ביקום היא שזה האחד שעבורה שמע. מפה עוברים להם הימים והגיע הזמן שלה לצאת איתו יחד לדרכים. בלילה היא מגיעה לראשונה וכבר שלא הכי נעים, כי הפינה אותה מצאה היא במקום הכי לא מתאים. על צידו של כביש סואן וצר, העיקר שיהיה קרוב להיכן שהכי אגר. השבלולה את חברתה הזמינה בהתרגשות רבה, אחותה אחת בעיקר בסיפורה שלה הייתה.
אולי את מכוניתך שלך ניקח כדי להשתיק את הרעב? זה יעזור לי מאוד, כי בקושי שיש לי פה ענב. החברה שבעיוורון המצוקה מיד השיבה, כוחי התרופפו ואין אני רעבה כרגע. למה היא לא הולכת לבד? למה היא צריכה שחברה תבוא איתה? כי לפעמים כשבן אדם נמצא באיזו סיטואציה כזאת לא מוכרת, יש איזה צורך להאחז במשהו כן מוכר. השבלולה הבינה ששאפתני היה לצפות מאותה אחת שתושיע, אין ברירה ואין מנוס, רעבה היא תישאר עד שהבוקר יפתיע. ובשעת לילה מאוחרת אחרון הסיפורים סוף סוף הגיע, ונשארו רק השבלולה והשטן של אליה. באותו לילה אפל צי של אוטובוסים עבר ובאין מפריע. האם כבר כדאי מפה להניע? מה להניע? זה שבלול, לא? כן, לא יודעת מי כתב את הסיפור הזה. בשעה קטנה של הלילה ההתלבטות לסיומה הגיעה. הפעם החליטה, היא לא מחכה מהעולם לסיוע. ובמקום להעביר את הלילה ללא עוז, החליטה היא את גורלה בידה לאכול. וואו. ממש. אחרי חיפוש קצר פינה מושלמת היא מצאה, ובתחושת מסוגלות עילאית נפשה מעט שקטה. מנומנמת ומרוצה עם השיעור החדש של הליבה הפנימה, יציבות אמיתית לא בחוץ היא, אלא פנימה. מה זאת אומרת? זה אומר שהרבה פעמים מתבלבלים בין תלות לבין יציבות. נגיד כמו צמח שצריך לשים לו מקל כדי שיחזיק אותו. יציבות אמיתית זה בעצם לא להזדקק את המקל. אז איך יודעים? אם היציבות שלך מתבססת על משהו שאפשר לקחת ממך, אז זה לא יציבות אמיתית. אבל אם היציבות מתבססת על איזושהי תכונה פנימית שאף אחד לא יכול לקחת ממך, אז את תהיי יציבה בכל מצב בעצם. למחרת לגורלה המשיכה היא לעזור ומילאה את ביתה החדש בכל שהצליחה לזכור. אמנם אחרים עם חוויות דומות היו אז מעט, לכן תרגלה היא הסתמכות עצמית יום ביומו כמעט. ועם הזמן חלחלה עמוק במוחה המחשבה שבאותו יום גורלי היה בעצם היקום בכל עת בעבורה. וכמו מערכת יחסים שמתפתחת לאט לאט, היו לה ולבית חיכוכים מספר לא מועט, אך כיום השניים אינם נפרדים ולו לרגע, ועכשיו ברור מתמיד שאין ולא היה לו אח ורע. ברוב זאת היא לא רוצה לזרוק אותו לפארק כמו שחשבה בהתחלה. זה רק מראה שהרושם ראשוני הוא ממש לא הכל, כי הרבה פעמים הדברים האלה הם חלק מתוכנית הרבה יותר גדולה שאנחנו בקושי מבינים. יותר מזה, לרוב אנחנו לא מבינים. ובימים לפני שדמיונה הפך גשמי שאלה, ומה נעשה ביום שהגשם יהפוך גם הוא לסערה? בחורף הראשון נאלצה להתמודד היא מול גדול פחדיה. שכן, לא חסרות מחשבות טורדניות כאשר מתגמדים הם עוצמותיה. אך הפלא ופלא היה זה סתם שעות של בזבוז אנרגיה, כי הסתבר שדווקא החורף היה זה הזמן האהוב עליה. כי בתוך כוך ביתה היא שוכנת, כשחם ונעים כך היא מספרת. ובימים אשר הסערה בחוץ רוחשת וגועשת, איתני הטבע הם כמו מוסיקה שאת חושיה היא עוטפת. זה כמו
עם האדמה שאת רגשותיה עימי חולקת. דרך מקצבם של טפטופי הגשם, כשם שבקדחתנות גם אני לפעמים חושבת. כשבכוח אימתני גברת רם בקול רועמת, כשם שגם אני לפעמים את המצוקה בקול זועקת. או אם זה בעזרתה של הרוח שאת מקצב ליבה על ביתי רושמת. כשם שגם אני בשערותיי מצד לצד מטלטלת. כיום, גם אם השערה שבחוץ אינה שוקטת, רק להקשיב לה יותר אני משתוקקת. פעם, כשהשערה הייתה בפנים, זה לא היה משנה אם בחוץ ישנה שמש. כי מה שחשוב באמת, הוא לתת מקום של כבוד לאותו רגש. בסוף, כולם חיים באותו עולם, אך רואים אותו מאוד אחרת. אז איך זו יציבות אם על משהו חיצוני היא מושענת? אתגר יכול להוות מכשול למי שפוחד לזוז מהמשבצת, אבל שינוי זו עם הטבע שדרכו שכבות ישנות היא מקלפת. והנה לה השבלולה בתום המסע בסוף מצאה לה גם איזשהו מסר. זה לא הבית שעשה אותה יציבה, אלא הכוח, המניע, את היצר. לפני הכל, הקרוון זו הצהרה. ערב טוב חיים! ערב טוב יפי. כדי לספר מאיפה הכל התחיל, נצטרך לחזור כמה שנים אחורה, לימי בית הספר.